הייתי רוצה ללמוד פרק בזכריה, ומתוך כך לתת את הדגשים המיוחדים והשמחה הגדולה שיש לנו פה, שבית המדרש שלנו מוציא, ברוך השם, בני תורה שהולכים לצבא בכמות באמת מכובדת ויפה. פסוק אומר, רוני ושמחי בת ציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. זכריה מצייר לנו את השבת השכינה לציון ואומר, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם ושכנתי בתוכך, וידעת כי השם צבקות שלחני אלייך. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש ובחר עוד בירושלים. החזרת השכינה לציון היא הדבר המרכזי של החזון שלנו, לשם אנחנו שואפים. ועכשיו זכריה מפרט את הדברים. הוא קורא ליהושע, ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לצטנו. יש פה את יהושע, את הדמות שהיא הולכת להוביל את בניין בית המקדש השני, ויש שטן שעומד לימינו. למה השטן עומד לימינו? הפסוק אומר, יהושע היה לבוש בגדים צועים ועומד לפני המלאך. מהם הבגדים הצועים הללו? לא זכה יהושע, אומרים חז"ל, והיו מבני בניו שנשאו נשים נוכריות. זאת אומרת, זה המצב, עומד לנו כהן גדול שבניו נושאים נוכריות, זה נקרא בגדים צועים, ואיתו צריך להקים את הבית השני. פסוק אומר, ויען ויאמר אל העומדים לפניו, הסירו הבגדים הצועים מעליו, ואז מלבישים את יהושע מחלצות וצניף טהור על בראשו, וילבישו בגדים ומלאך השם עומד. זאת אומרת, גם כאשר יהושע הוא מורכב, יש מורכבות מסוימת, יש בגדים צועים, אבל כשהוא נאמן לרעיון, מלבישים אותו בגדים טהורים, הכל משתנה. הכל משתנה. ואז מלאך השם מסביר ליהושע בדיוק מה הלך פה. כה אמר אדוני צבאות, אם בדרכי תלך, ואת משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי וגם תשמור את חצריי, ונתתי לך מהלכים בין העובדים האלה. העובדים אלה המלאכים, סליחה, העובדים זה המלאכים, כן, והמהלכים זה אתם, בני אדם. בן אדם, או שהוא עולה, או שהוא יורד. יהושע התחיל מנקודה נמוכה, מבגדים צועים. אומר לו מלאך השם, אם אתה לובש בגדים טהורים, מרוח שבך היא בגדים טהורים, אז אתה יכול לדלג גם על הדברים הצועים הללו, ויש לך מהלכים, אתה מהלך, אתה מקדם את בניין בית המקדש, את החזרת השכינה לציון. ואחרי זה בצורה יותר מחודדת, כשהוא שואל אותו מה זה המנורה הזאת, שניים זיתים עליה, ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר אדוני צבאות. אומר פה המלבים, לא על ידי מלאכים ולא על ידי מערכת המזלות, בכל זאת צריך לכוח הפנימי, כוח הפנימי, כי אין הנס שורה על דבר רקן. כי אם ברוחי שרוח השם לבדו ינהיג וימשול בשגחתו הפרטית, שזהו רמז המנורה ושבעה נרותיה ושבעה עיני השם אשר יפתח על אבן היסוד. אומר המלאך ליהושע, אין הכוונה כמו שאנשים מפרשים, כי אם ברוחי שב בבית תלמד תורה וריבונו של עולם יוביל לך את הגאולה על כף היד. לא, לא זה כוונת הפסוק. והראיה ששני פסוקים לאחר מכן, ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ידי זרובבל יסדו הבית הזה, וידיו תבצענה, וידעת כי אדוני צבאות שלחני עליכם. רגע לפני כן נאמר לזרובבל, לא בחי ולא בכוח כי אם ברוחי. אז מה פשר הדבר הזה, ידי זרובבל יסדו הבית? אלא רוחו של בורא עולם, כשהיא שורה לאדם, כשאדם מגויס לרוח הנאמנה, לרוח הטהרה, מכוח מה? מה צו הגיוס? מי חתום על צו הגיוס? הרמטכ"ל או בורא עולם? זה לא סותר. זה לא סותר. כי אנחנו יונקים ממקור עליון מאוד. כי אם ברוחי, זה המנוע הגדול שעומד מאחורי הגיוס הגדול שלנו. רוחי, רוח השם הטהרה, רוח השם שדוחפת אותנו להיות שותפים בהחזרת השכינה לציון. והצבא יכול להיות מקווה אדיר, אדיר שאדם נכנס אליו כל כולו לכלל ישראל, לגאולת ישראל ולשכינה שורה בציון.
זה יכול להפוך את האדם מאדם פרטי, כמו שראש הישיבה דיבר לפני כן, לאדם כללי. איך אנחנו יכולים למשש את גאולה, שכינה? איך אני יכול למשש את זה? אתה לובש מדים עם רוחי, עם רוח השם, אתה ממשש את החזרת השכינה לציון. והכוח הזה גם לאנשים צועים, גם לאנשים שהם לא במדרגת אדם הצדיק יסוד עולם. אבל כשהוא נכנס בנקודה הנכונה לצבא, אז הצבא ייתן לו כוח. אם כל אחד מכם ייקח פקל כיסים את החוברת של הרב דרור, ויבין שזה הרוח שנושאת אותנו, כמו שאהרון נושא את נוסיו, החוברת הזאת שמדברת על הטהרה ועל קדושים תהיו, וכל המבואות המתונפים שאתם תהיו שם, אם שתשתפו כלים במטבח עם כל מיני תמונות לצערנו הרב שהטבח ירום עודו, תולה בעל כורחכם ובחדר שאתם תהיו ובתמונות שירו לכם, הכל בטל ומבוטל אם אתם יודע מה זה הרוח הגדולה הזאת. כי ההתמודדות היא לא פשוטה, אבל יש לנו את הכוח לנצח. יש לנו את הכוח להרים את הצבא למקומו האמיתי. והיה מחנך הקדוש, זה לא סיסמה, זה אתם. אתם מרימים את המחנה, את קדושת המחנה, על ידי הנאמנות, על ידי הרוח, כי אם ברוחי. רוחי זה להיות חייל טוב, להשקיע כל כולך. אבל לזכור מאיפה אתה יונק. היניקה הגדולה הזאת היא גם נותנת כוחות. ובהמשך הפסוקים, מי בז ליום קטנות ושמחו וראו את אבל הבדיל ביד זרובבל. אומר פה המלבי, מי בז ליום קטנות, ביום של עתה הבניין קטן בעיניכם, אבל בעתיד אם ישמחו לעתיד תראו את האבן הבדיל ביד זרובבל, שאז ישגיח השם השגחה ניסית ופרטית. דהיינו בצבא אפשר להגיע גם ליום קטנות. הגמרא מסכת סוטה מסבירה לנו בדיוק מה זה היום קטנות הזה. אדם שיש לו פת בסלו ואומר, רבי אליעזר הגדול אומר, כל מי שיש לו פת בסלו ואומר, מה אוכל למחר אינו אלא מקטני אמונה. והיינו דאמר רבי אלעזר, מה דכתיב, מי בז ליום קטנות, מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנן לעתיד לבוא, קטנות שהיה בהם שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. הפסוק הזה הוא פסוק מאוד חשוב. זה נקרא סוד הדברים הקטנים. הרוח הגדולה זה בבקום, בשירים, הכל יפה. אבל כשמגיעים, כמו שתיארתי קודם, למטבח, שאתה יום שלם מבלה בשטיפת כלים, או בבונקר מבלה שם 8 שעות שמירה, או כל מיני דברים שאתה לא חש את הרוח הגדולה, אתה נפגש עם יום הקטנות, אם אתה מסתכל על המדים שלך ואומר, זה אותה רוח, אסור לבוז ליום קטנות. הדברים מתחילים מהדברים הקטנים, מהבית שני שלא באמת היה משהו, בסוף זה היסוד, משם מתחילים. מי שמבזבז, אפילו צדיקים גדולים שבזים ואומרים, מה לי ולזה, אני התגייסתי לחיר, נותני לי פרדבגים, מה יש לי מזה? ידידי, זה הרוח הגדולה. הרוח הגדולה צריכה גם את הדברים הקטנים, אבל זה גם בגשמיות, לשמור על הרוח הגדולה הזאת, גם כשאנחנו נפגשים בדברים לא כל כך נעימים, אנחנו חיילים טובים, עושים את זה טוב, אבל גם בהתמודדות היומיומית, ששם השחיקה מתחילה, כי אנחנו נכנסים לתוך הלם, לתוך רוח אחרת, רוח שלצערנו לא מספיק מכירה את מה חוזר לציון, את השכינה. אנשים חושבים שהצבא הזה זה מפעל גדול כזה, שצריך דרכו רק לשמור על הגנה, צבא הגנה לישראל. הרוח של הצבא הוא יונק הרבה יותר גבוה. מצוות יישוב ארץ ישראל. והכוח הרוחני הזה, שיש ציבור, שיש פה קדושה. ולא כל המפקדים מבינים את זה. ויש אנשים שיש להם כל מיני גם גחמות פרטיות, וזה קשה. זה קשה לעמוד מולם. גם בהיבט של לקבל תמרות, שזה אנחנו צריכים לעשות בשמחה, למרות שאנחנו בין אישים, למרות שאנחנו אנשים שמלאים בתוכן, אנחנו מרכינים ראש בפני המפקד, אם הוא אומר, אתה עושה, בלי שאלות. אבל כאשר אנחנו מגיעים
לצמתים הקטנים האלו, שנראה שזה קטן. כמו אחת השאלות שראיתי ששאלו, הציעו פה לשאול את הרב ליאור, אתה נמצא בשבת ושוב במטבח, ואין את הסקוטש המיוחד לשבת, והמפקד צועק עליך קדימה, צריך לשטוף פה. אבל אתה לא יכול לשטוף אם שהוא שוחט, אז מה אתה עושה? כן, אז זה נקרא יום קטנות. אתה עומד ואומר, ידידי היקר, אני רוצה מאוד לשטוף את הכלים, אבל אני לא יכול לשטוף עם הסקוט הזה. והמפקד לא מכיר, לא מבין בדברים האלה, ואומר, מה אתה מבלבל את המוח? כולם עשו לפניך וכולם עשו אחריך, והיו פה צדיקי יסוד עולם. השאלה אם אתה עומד בלחץ הזה, זה מבז ליום קטנות, לעמוד בניסיון עם הרוח הגדולה ולומר, כל מתחיל מהקטן. מהלכות הקטנות הללו, שאתה מתחיל לזייף בהם, אז אחרי זה גם הרוח נשברת. השחיקה מתחילה מהדברים הקטנים. ואם אתה עומד ואומר, אתה מפקד, כן, אתה אומר לו, אני בשם השם, אני רוצה לעזור, אבל ידי כבולות, אין לי אפשרות כזאת. זה המשימה שאנחנו עומדים לקראתה מבז ליום קטנות. ועל דרך המשל, אדם יש לו פת בסלו, ואומר, מה אני אוכל מחר? כן, כמו שהגמרא כאן אומרת. מה הבעיה באותו אדם? הבעיה שהוא לא מקשר בין האמונה הגדולה בבורא עולם לבין התשתית הבסיסית שלו. הוא כבר דואג על מחר. מה אתה דואג על מחר? תשמח בבורא עולם, נתן לך משהו, תשמח בזה, שמחה עצומה. מכאן אנחנו לוקחים את אותו דבר. אל תתפסו לקטנות. אל תשתחקו בדברים הללו. כל הזמן לנוק מהרוח הגדולה. פקל כיסים. לקבוע עתים לתורה, לבוא לישיבה, לשמח בשמחת התורה, להבין שאנחנו באים ממקור אחר. וגם התקלות הקטנות האלה, יש לנו פת בסלו, אתה בצבא, זה פת בסלך. אבל אל תבוז ליום קטנות, תהיה מחובר כל הזמן לאמונה שהיא מדלגת מעל הפת בסלו הזה. לדעת שאנחנו מצפים מאיתנו להתנהג אחרת, מצד אחד להכיל ולסבול, אבל לעמוד על עמדתנו. גם בדברים הקטנים. והסיום פה בסוף, בזכריה ואן שנית ואומר אליו, מה שתי שיבולים הזיתים אשר ביד שני הצנטרות הזהב? לאחר מכן, כן? עוד פעם הוא רואה איזה דמיון לשני זיתים. ויאמר, אלה שני בני יצר העומדים על אדון כל הארץ. אומר פה המלבי, מי אלה שני בני יצר? הם המלך והכהן הגדול, ששניהם משוחים בשמן משחת הקודש. זה בני היצר. שהם עומדים על אדון כל הארץ, שההשפעה הניסית שירדה מהשם, המרומזת בשמן היורד מן הגולה אל קנה המנורה, הם בזכות המלך והכהן הגדול. מלך זה שלטון וכהן הגדול זה קודש. שני אלה הם מקורות לשפע האלוקי שיורד דרך המנורה על צבא הגנה לישראל. שני עלי הזית הללו, שני המקורות הללו, המלכות והתורה הם יחד, רק מכוחם ניתן להעיר. אי אפשר להפריד בין הדבקים הללו. שהמלך יחזיק במעוז המצוות שבין אדם לחברו, שהוא משפט וחסד, וזה אנחנו מדברים על כך הרבה, שהחסד בצבא זה הזדמנות אדירה, שכל אחד מהחבורה עוזר לחברו, ונכנס תחת האלונקה, ואכפתי כלפי מישהו אחר, ולא משאירים אחרים, העיקר אני את נפשי הצלתי. לא! זה חבורה אחת שפועלת יחד, בין אדם לחברו, עזרה הדדית, אווירה טובה, שירה. כל הדברים הללו זה תלוי בכם. זה המלך, זה השמן שמניע את הכל. והכהן הגדול יחזיק ממעוז התורה והעבודה מצוות שבין אדם למקום. אי אפשר להפריד בין הדברים. אי אפשר להיות חייל טוב בלי שאנחנו מחזיקים בספר התורה. ולצערנו, האווירה שאיתה תיפגשו, היא קצת רחוקה מהכהן הגדול. אנחנו צריכים לחבר. יש איזה רוחות שלא כל כך מבינים מאיפה המקור האמיתי של הצבא, מאיפה הוא יונק. אתם צריכים לקדש שם שמיים, לחבר, כל הזמן לחבר. וזה לא משנה מול מי אתם עומדים. ויכול להיות שאתם תסמכו על רב צבאי כזה ורב צבאי אחר. העיקר זה לזכור את השמן המנורה הטהור. ואם משהו לא מסתדר לך, אז אתה לא עושה, אתה רוצה רגע, אתה צריך להפיק שמן זית זך, זך זה אומר תואר הלב, זה אומר להתחבר לרוחי ומתוך כך לפעול.
שם אנחנו חוטאים, רוצים שהצבא כולו יאיר במאור הטהרה, במאור הקדושה, וזה רק על ידי החיבור של שני הדברים הללו, כמו שאנחנו רואים בזכריה. בעזרת השם, אנחנו בטוחים וסמוכים שהקבוצה הגדולה והטובה שיוצאת פה מהישיבה לשירות צבאי משמעותי, היא יונקת מתוך אותם שני יסודות גדולים של להיות חייל טוב ולהפיק שמן טוב ואור נעים, ומתוך כך בעזרת השם נזכה ששכינה וקדושה תשרה במחנה שלנו.